דובר שוברים שתיקה, דיני סחרוף, טען שבשירות הצבאי שלו היכה פלסטיני. חקירה נפתחה ונסגרה, לאחר שבפרקליטות הגיעו למסקנה שהדובר בעצם שיקר. אבל יששכרוף מתעקש ואומר, באמת הרבצתי לפלסטיני. הכתבה שלו עד חמו. הרבה פרשיות נקשרו בשנים האחרונות סביב ארגון שוברים שתיקה, אבל זו לא הייתה עוד אחת, אלא הרבה יותר מזה. מה שעמד על הפרק הוא לא פחות מאמינות הארגון. מה שהצית את האש הייתה העדות הזו, השאלה שנשאלה האם הדברים אכן קרו, או במילים אחרות, האם דובר הארגון הוא עבריין או שקרן. תפסתי לו בעורף והתחלתי לתת לו ברכיות בפנים ובחזה עד שהוא היה מדמם ומעולף מול החיילים שלי ומול המפקד שלי. בעקבות פניות שונות של חיילים שטענו שיששכרוף בדה את הדברים מליבו, ואחר כך גם של שרת המשפטים שקד, נפתחה בדיקה מהירה של הפרקליטות. בסיומה נקבע הערב, התיק ייסגר מחוסר אשמה, במילים אחרות בפרקליטות טוענים ששיקר והעצים את האירוע מטעמיו שלו. לקח זמן, אבל שקר בעולם הזה בסוף מתגלה והאמת יוצאת לאור. כשארגון, כל עולמו הוא עדויות אנונימיות, ארסנל של עדויות אנונימיות, ובסוף מתגלה שדובר הארגון בעצמו משקר במצח נחושה בלי למצמץ, כל אזרח ישראלי וכל מי שקורא את העדויות של שוברים שתיקה בכל שפה אפשרית אגב בעולם צריך לשאול את עצמו שאלות. הנחקר הראשון היה המ"פ של יששכרוף באותה התקופה שטען זה לא קרה. אחר כך הגיעו לפלסטיני שנעצר והוקה לכאורה, חסן ג'ולני שמו. ג'ולני טען כי לא הוקה, לא נחבא, לא דימם, לא הסתחרר ולא התעלף, נאמר בהודעת הפרקליטות.